אז חברים, כאן, אתם רואים נכון, זה הכפתור של יוטיוב של פעם, שאני לוחץ על זה, זה כמו יוטיוב של פעם, זה יוטיוב של פעם. אתם בטח אומרים עכשיו, וואו, איך עשית את זה, מטורף, איך עשית את זה, אני רוצה גם. אין בעיה, זה יותר קל ממה שחשבתם, באמת, זה פשוט פסיכי, מטורף, כל אחד יכול. אז לפני שנתחיל, שימו סאב, לייק, ויאללה, זה פשוט פסיכי, מטורף. אז יאללה, בוא נתחיל. אתם הולכים לכאן, אתם הולכים לחום ווב טוב, הולכים לכאן, רושמים יוב, יוטיוב רדו. אז כאן אתם עושים אוטו קאסטום, אתם עושים התקנת התוסף. עכשיו שאתם רואים את הבייקבוקס, אתם בטח אומרים, וואי, זה כסף, אני לא קונה את זה, סתם, זה מה שזה אומר. תשאירו את זה ככה, אל תשנו כלום. ואז אתם פשוט תראו את החלון, נשים פה פלוס, יוטיוב, תשים ואז אתם רואים איזה מטורף, תסתכלו, הנה רואים את הערוץ שלי ככה, מטורף, הכל כמו פעם, מטורף, פסיכי, פשוט קל, כל אחד יכול. אז החברים, מקווה שנהנתם, אל תשכחו סאב, לייק, פעמון וכל הדברים האלה, ויאללה, ביי. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change.